שלום לכם, היום נדבר על תיאוריית הקונספירציה בנסיבות מותו של נשיא איראן אברהים ראיסי. צבא איראן פרסם בסוף השבוע את התוצאות הראשוניות של תחקיר התאונה לפיהן המסוק של נשיא איראן אברהים ראיסי ושטס בו גם שר החוץ חוסיין אמיר עבדולהיאן לא סטה ממסלולו המקורי והוא נשרף לאחר שהוא התנגש בצלע ההר, כך דיווחה סוכנות הידיעות הרוסית טאס. אבל באיראן יש רבים שעדיין משוכנעים שהתרסקות המסוק לא נבעה מתאונה. העיתונות האיראנית מתחה בימים האחרונים ביקורת על המידע הבלתי מדויק לדבריה שמסרו השלטונות על נסיבות התרסקות מסוקו של נשיא איראן אברהים ראיסי. עיתונים איראנים שאלו שאלות קשות, כמו למשל מדוע דווקא המסוק של הנשיא ראיסי, שהיה מסוק אחד מתוך שלושה מסוקים שטסו במבנה, מדוע רק הוא התרסק. הם דחו את האפשרות שסיבת ההתרסקות הייתה תנאי מזג אוויר קשים, והעלו את הסברה לקנוניה, לקונספירציה, כי מדובר בהתנגשות. השלטונות האיראנים עדיין חוקרים את סיבת ההתרסקות של המסוק, אבל תיאוריית הקונספירציה היא כבר תופסת תנופה באיראן. מדוע מתחזקת תיאוריית הקונספירציה להתנגשות בחיי הנשיא ראיסי? ובכן, רוב המומחים הטכניים גורסים שהמסוק התרסק באוויר בראש ובראשונה ורק אחר כך נפל, וייתכן שהפיצוץ רק כתוצאה מהתערבות חיצונית וצריך לבדוק זאת. התובע הכללי האיראני מוחמד ווחדי הזהיר כי יש כאלה שמשחקים במוחות של הציבור האיראני, והבטיח כי משרדו ירדוף כל מי שמנסה לעשות לוחמה פסיכולוגית באמצעות פרסום תוכן שקרי כדי לשבש את דעת הקהל. ההודעה הרשמית הראשונה מפי מקור איראני דיברה על מסוק אחד שנעדר מתוך שלושה מסוקים שהובילו את הפמליה הנשיאותית, מבלי לציין את זהות הנושאים, דבר שעורר תקווה כי ייתכן שהנשיא האיראני ראיסי ניצל. ההודעה הרשמית הראשונה דיברה על נחיתת חירום ולא על התרסקות המסוק, בגלל שהחיפוש אחרי המסוק הנהדר התארך, לקח זמן, החלו לצוץ ברחבי האינטרנט שמועות שונות על סיבות ההתרסקות של המסוק. ידיעות הסרק שופצו ברשתות החברתיות, דיברו על קשר אמריקני מערבי שהביא להפלת המסוק באמצעות טיל מתוחכם ושליטה מרחוק באמצעי הקשר באזור ההתרסקות. בשבוע שעבר התקיימו בנסיכות אומן שיחות חשאיות בין בכירי המשטר האיראני לבין בכירים אמריקנים בנושא פרויקט הגרעין האיראני, שהסתיימו במבוי סתום והתעקשות של שני הצדדים על עמדותיהם. ידיעות אחרות שהופצו ברחבי הרשת טענו שהמוסד הישראלי היה מעורב בפעילות ריגול מסובכת שמתחילה בבקו, בירת האזרבייג'אן, ואיננה מסתיימת בתל אביב, והם טענו שידו של המוסד הישראלי הייתה מעורבת בהתנגשות בנשיא ראיסי, והוא המוסד שתל פצצת זמן במסוק שהתפוצצה מאוחר יותר. מפיצי שמועות הקשר האיראנים נמשכים, פרסמו גם שאיראן הסתפקה בהפצצה סמלית של ישראל באמצעות טילים וכטב"מים לאחר חיסולו של גנרל מוחמד מהדאווי על ידי ישראל בבית השגרירות האיראנית בדמשק, ושממשלת ישראל הנוכחית הגיבה באיפוק. לכן מותו של נשיא איראן ראיסי היה פרי מבצע של המוסד הישראלי בלחץ של מדינות המערב ופעולת נקם בדם קר. האליטה האיראנית שמתגוררת בחו"ל והמתנגדת למשטר האייתולות מתקשה להבין את המצב הזה שבו נמצאת איראן, והיא רואה בהתרסקות המסוק חלק בלתי נפרד מהמאבק הארוך והמתיש נגד אברהים ראיסי כדי למנוע ממנו את האפשרות להפוך בעתיד למנהיג המדינה הראשון בהיררכיה אחרי עלי חמינאי. בעלי תיאוריית הקונספירציה טוענים כי מי שתכנן את ההתנגשות באברהים ראיסי הם חלקים מהממסד האזרחי האיראני. יש עדיין כמה שאלות בלתי פתורות בכל הפרשה הזאת, האם גורמים מהאופוזיציה האיראנית הקיצונית הצליחו לחדור
לזירת האירוע ולחסל את אברהים ראיסי. השאלה הגדולה היא כמובן מי הוא המרוויח העיקרי מחיסולו של אברהים ראיסי, מי היה לו המניע לחסל את הנשיא האיראני, האם היה זה מוג'תבה חמינאי, בנו של המנהיג העליון עלי חמינאי, שרצה להיפטר מאברהים ראיסי כדי שהוא יהיה המועמד היחידי לרשת את תפקידו של אביו. יש גם תיאוריה כזאת, אולם קודם כל צריך לקבוע אם אכן הייתה כאן באמת פעולת התנגשות. הנשיא ראיסי המריא במסוק אמריקני ישן מסוג בל 212, המסוק הזה התמודד עם מזג האוויר הסוער, למסוקים הישנים האלה חסרים חלקי חילוף, חברת בל האמריקנית מיהרה להתנער מאחריותה לתאונת המסוק והודיעה שהיא לא קשורה לאירוע מותו של הנשיא ראיסי וכי היא לא פועלת באיראן ואיננה מעניקה סיוע לצבא ארצות הברית שמחזיק מסוקים מהסוג הזה. האיראנים מצליחים להשיג חלקי חילוף למסוקים האלה בשוק השחור למרות הסנקציות שהטיל המערב. בשורה התחתונה, תיאוריית הקונספירציה שעדיין לא הופרכה היא עדיין מהדהדת ברחבי איראן והעולם הערבי, כי מותו של אברהים ראיסי הוא פשע נוסף בשורת הפשעים שארצות הברית עושה נגד העם האיראני בצל משטר הסנקציות. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.